היא הייתה הכוכבת הגדולה של כל הזמנים. מיטב אומני ישראל הלכו אחריה באש ובמים. בין לילה היא הפכה להיות מלכת הסצנה התל אביבית, והוזמנה לכל מסיבה בעיר. היא השתלטה על כל תוכניות הטלוויזיה. ואז התחילו האהבות. הבגידות. וההתדרדרות. יום אחד, פריצי נעלמה. מה זאת אומרת נעלמה? זה לא מעניין, אני רוצה פריצי, לאן היא נעלמה? היום, בסיפור האמיתי, מני פאר חושף. לאן נעלמה הגדולה מכולן? היא שלטה למעשה במדינה. התקשורת פשוט לקקה את המקום עליו היא דרכה. עד שיום אחד היא נעלמה. גבירותיי ורבותיי, אני גאה לחשוף את הסיפור האמיתי לאן נעלמה פריצי. ערב טוב לך, פריצי. פרצל. כן, פרצל. מה שלומך? החיים, אפשר לומר, מאוד היטיבו עמך. בעצם לא היה חסר לך כלום. מה קרה? תראה, מנדל. החיים שחייתי היו חיי שקר. לא שמתי לב איך שאני מדרדרת. זה התחיל במסיבות. ידרדר לשתייה. ובסוף, אני מודה. נפלתי להליום. תעביר בלון, אני בקרז. תעביר בלון, אני בקרז. הפרח וגני. איזה חבר. עד שיום אחד ראיתי את האור. שתי דקות מצווה, שתי דקות מצווה. מה זה? מה זה? מה זה? תפילין. מה? תפילין. ואם אני פותחת, יש הפתעה. ואז התחלתי ללמוד תורה. הפנמתי את מנהגי הדת. מזל טוב, וגיליתי שבדת יש המון המון שמחה. יש טובי לב שיגידו שבגלל סיבות כלכליות עברת לדת. אני ממש נעלמת מהשאלה. אני? כסף? אני לא התכוונתי כסף ממש... זה ממש שאלה קנטרנית. מעליבה, מני פאר. הכל רוחני, מה הקשר לדת וכסף? מאמינה. לא חסרה לך הערצה, התהילה? גם היום יש לי המון מעריצים שמגיעים אליי מכל צוות הארץ כדי לקבל ממני ברכה. באמת? אני חייבת שתעזרי לי, בעלי עזב אותי, אני עם שישה ילדים ואני מבקשת ברכה. מזל טוב. תודה. בשנה שלא היית איתנו, את הספקת להתחתן. נכון. יש לנו כבר 11 ילדים. 11 ילדים. הגדול מחר בן שנה. מכל הלב. את לא שואלת את עצמך לפעמים, איפה אני לכל הרוחות בסיפור הזה? נגעת בנקודה רגישה, אמרתי. אני אומר לך, בציטוט מספר ישמעאל במזיין, ויאמר השם אל יואש ביום ההוא, הווה לי מבואה, ותבוא, ויבוא, ויבוא באביב במה, ויאמר הב הב, ויבהב, ויבואו, ויביאו את אשתו אביבה, ויאמר לה, סתדו. באופן היפותטי, אפשר לחשוב על משהו שיחזיר אותך לחיים החילוניים? מיליון דולר ומסוק. אני מאוד מודה לך שהיית איתנו, פריצל. תודה רבה לפריצי! הלו זה רוי בר נתן, ותודה גדולה למני פאר שהשתתף במערכון.